ראובן בכורי, אתה. כל אומר ראובן חטא אינו אלא טועה. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשיתוני, יתר שאת ויתר עוז. כלומר, יש לך כוחות אדירים, אבל פחז כמים על תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. פחז כמים על תותר. מה זה על תותר? על תיקח הרבה, יתר. אל תיקח יתר. אתה לא יכול לקחת את המעלות שהיו ראויות לך ללא זה, כהונה ומלכות ובכורה. יתר שאת, ראוי הייתה להיות יתר על אחריך בכהונה, ויתר אז במלכות. כמו שייתן כמוש וייתן עוז למלכות. היית מתאים להיות כהן ומלך. אבל אל תותר. למה? כי עלית משכבי אביך. וזה מסופר בפרשת וישלח. מה קרה שם? ויצא וישלח. איפה וישלח? למד סוף חמישי. טוב, שישי. וישלח, איזה פרק? למדי כבד. וישכון ישראל בארץ ההיא, וילה ראובן, וישכב את בלעה פילגש אביו. וישמע ישראל. כן. נו, זה דבר חמור מאוד, הדבר הזה. אז בפרשת וישלח כתוב, וישכב את פילגש אביו, זה כמו אשת אביו, כן? מבחינה הלכתית, אין הבדל. וישכב את בלעה פילגש אביו. ואצלנו כתוב, כי עלית משכבי אביך. אותו דבר. אבל החכמים אומרים, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. יש כאלה שישה, ראובן, בני אלי, לפי הסדר, בני שמואל, דוד, שלמה, יושיהו, המלך. שישה, כל האומר אינו אלא טועה. מה פירוש אינו אלא טועה? תגיד, טועה. לא, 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 לא. טועה. כולנו טועים. לא צריך לעשות מזה עניין. יש מישהו שלא טעה? גם משה רבינו שלוש פעמים טעה, וגם הסנהדרין יכול לטעות. נו, אז מה? אינו אלא טועה. כלומר, כל האישיות שלו מצטמצמת
למילה אחת. טועה. הוא לא מבין כלום. לא רק זה הוא לא מבין כלום. הוא לא מבין כלום בכל התורה כולה. אין לנו עם מי לדבר איתו וכו'. אבל מה יש פה לא חטא? כתוב בעברית ברורה. וישכב את פילה פילגש אביו. ובפרשה שלנו כתוב, אז חיללת יצואי, עלית משכבי אביך, עברית ברורה. אז חיללת יצואי, יצואי זה מיטתי, חיללת. וגם הוא נענש על זה. מה הוא נענש? על תותר. לא הפסיד כהונה, הפסיד מלכות. אז איך אפשר לומר שהוא לא חטא? זה ברור שהוא חטא. אחרת למה כל הנזיפה הזאת? אבל לא מה שאתה חושב. כמו שאני אומר, זה בחור גבוה. כמה גבוה? זה בחור חכם. כמה חכם? זה חדר נקי. כמה נקי? מה זה? בוודאי שהוא חטא. וגם כל החמישה האחרים חטאו. אבל לא מה שאתה חושב. שאלה טובה. בברכה, זאת הברכה, יחי ראובן ואל ימות. ודאי יחי ראובן ואל ימות. גם שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, יחי ראובן ואל ימות. והיא מיטב מספר. מיטב, כלומר צאצאיו, בנוהי, מספר, יהיו במספר עם ישראל. תרגום אונקלוס, ויקבלון בנוהי, אחסנתהון, אחסניה, מקום, במניינהון. כלומר, הייתה מחשבה שהוא ימות, ושהוא לא יחשב, וש... בניו לא יהיו בחשבון. איזה חשבון? של עם ישראל. לא נכון. יחי ראובן ואל ימות והיא מיטב מספר. אז יש לנו כבר כמה שאלות. א', זה עברית ברורה. ב', אם הוא לא חטא, זה, חטא דבר אחר. אז למה לא כתוב ישירות דבר אחר? למה אני צריך שיהיה כתוב ככה, ובאים חכמים אומרים לו עצור? לגבי ראובן, בני אלי, בני ישמעאל, בני שמואל, שהתורה תגיד ישירות. שובה. ואיך אתה יודע שהוא לא חטא? חכמים יודעים מה שהם אומרים. אבל פה כתוב שהוא חטא. אבל רגע, רגע, רגע. קודם כל אתה רואה יחי ראובן ואל ימות והיא מיטב מספר. אם כן, מה שהוא חטא, זה לא חוסם אותו מעם ישראל. יחי ראובן, בעולם הזה, ואל ימות, רש"י, לעולם הבא, שלא ייזכר לו, מעשה בלעה. ואם הייתה מספר, נמנים במספר שער רחב. וגם בפרשה שלנו. מה החטא שלו? ראובן בחורי אתה. כוחי וראשית אני. יתר שאת יתר עז. פחז כמיים. אל תותר. אתה לא תקבל תוספת.
קלית משכב אביך, אז חיללת יצוי עליו. מה החץ שלו? פחז כמיים. מה זה פחז? מהר, נחפז. הפחז והבהלה אשר מיהרת. מה? זה האבון שלו שהוא מיהר. מה מיהר? אבל לא עברית ברורה. האבון שלו הוא שהוא מיהר. אבל חשבתי שהאבון שלו שהוא בא על אשת אביו ועל אשת איש. לא. האבון שלו שהוא מיהר. וגם בפרשת וישלח, למד, כבד, וילך ראובן וישכב את בלהה בלגש אביו וישמע ישראל. פסקה באמצע פסוק, פה. והיו בני יעקב 12. סמך זה סתומה, שמונה אותיות, פה זה פתוחה עד סוף השורה. באמצע פסוק פתוח. והיו בני יעקב 12. אנחנו יודעים שבני יעקב הם בני נזר. ומה זה קשור לראובן? תשובה. הם עדיין 12. הוא עדיין בתוך החשבון. כולם שווים. וכולם, או רשי, כולם שווים וכולם צדיקים שלא חטא ראובן. הוא לא חטא. זאת אומרת, הוא לא חטא מה שאתה חושב שהוא חטא. לכן באמצע פסוק, כאילו הפסקה, נורא ויום, וישמע ישראל. נו, מה יהיה? בני יעקב 12. אבל בי, שישמעאל חטא נדחה. עשיו חטא נדחה. אז אולי גם הוא יידחה? לא. 12. מקביל, והיא מיטב מספר. צאצאיו נכנסים במספר. אם כן, יש הוכחה. שלוש הוכחות מהמקרא. מי הברכה בסוף התורה? יחי רובן ולמות ימי הבשר. מהברכה, מה שכתוב שם, והיו בני יעקב 12, פשט, ומהפרשה שלנו, החטא שלו, שהוא פחז. הוא מהר. אסור למהר. למה אסור למהר? הרבה, כהנים זריזים. נראה. כל זה קשור למה שנקרא תנ"ך בגובה עיניים. כאילו ראובן הוא חבר שלך מהסניף. אברהם הוא מלאך אלוקים, וגם שרה, וגם יצחק, וגם רבקה, וגם יעקב, וגם רחל, וגם לאה, וגם ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ישראל, כל האנשים האלה הם מלאכים. הם מלאכים. אבל הם חטאו. בסדר, הם מלאכים אנושיים. הם לא מלאכים בשמיים. אז לפעמים הם חוטאים. אבל הם מלאכים. אתה חושב ששורשי השבטים הם לא מלאכים? שהם אנשים כמוך? וזה מעניין אותנו סיפורים אנשים כמוך? כמו שכתוב בספר הזוהר, מובא בספר תפארת ישראל, אם אתה חושב שזה סיפורים כאלה. סיפורים כאלה, אומר הזוהר, גם בני אדם יודעים לכתוב, יודעים לכתוב אפילו יותר יפה. אז מה, אז הוא שכב עם פילגש אביב, אני אביא לך הרבה שייקספיר, וזה הרבה יותר מותר. בשביל זה אני צריך תורה? בשביל סיפורים כאלה? מה זה מעניין אותנו? מה זה לשון הרע? מה זה כזה חשוב? אז הוא עשה דבר רע, עשה דבר רע. אז גם אתה חושב לסבר כל דבר רע? לא נכון, הם מלאכים.
אבל אני מלמד זכות על האנשים שלא מבינים שכל אלה מלאכים. כי פשוט מאוד, איך הרב קוק אגב כותב על ראובן, האיש הנהדר בכוחות כבירים, ככה הוא קורא לו, הכוחות הגדולים המצויים בנפש גדולה, אדם גדול עם כוחות גדולים, אבל אני מלמד להם לזכות, הם לא ראו מלאכים. אבל אנחנו ראינו מלאכים. מלאכים, בני אדם, מלאכים. גם חרדים, גם לא חרדים. האנשים האלה הם מלאכים. גם נשים, מלאכיות. אנשים אספו סיפורים על הרב נתניהו. אמרתי, אם אתם לא מוצאים את הספר הזה לציבור הרחב, אני הורג אתכם. אני מוציא אותו. אני מזהיר אתכם. למחרת הרב ציטו אמר לו להוציא. הם יוציאו. הם לא הוציאו. אולי מאחרו פעם. מה? הוציאו. אבל לא הוצאה מסודרת. בסדר. מלאכית. אתה קורא את הספר הזה, אתה מתעלף. וגם מלאכים. הם לא פגשו מלאכים. אולי הם לא מאמינים שזה יכול להיות אדם מלאך. אנחנו פגשנו. היום, או לפני 20 שנה, יותר 50 שנה. אז אם אנשים בדור שלנו הם מלאכים, אז החתם סופר יש שאלה? אז הרמב״ם יש שאלה? אז רבי יהודה הנשיא יש שאלה? ראובן יש שאלה? אברהם אבינו יש שאלה? הם לא מאמינים. הם פגשו אנשים טובים, יקרים. הם לא פגשו מלאכים. הרב גרינבלד היה גר שנתיים בבית של מלאך, רבינו הרב צודה. אי אפשר לספר לו סיפורים. מכיר, מכיר, רואה, פוגש, פוגש. בבוקר, בערב, כשהוא אוכל, כשהוא ישן, כל היום פוגש אותו יומם ולילה שנתיים. אז אי אפשר לספר לו סיפורים. גם הרב מלי, שהיה פה רם בישיבה, הרבה שנים, גם הוא היה שנתיים בבית שלו. אי אפשר לספר לו סיפורים. אז הוא היה מלאך, הרב קוק, אני לא יודע. לא פגשתי. אבל יש הרבה שפגשו. מספרים עליו דברים. אתה רואה שהוא מלאך. אז אם הרב קוק הוא מלאך. ועוד, אז זה בעיה להבין שראובן היה מלאך. שמעון. הוא לא חטא. מי שחושב שהוא חטא, הוא לא מבין כלום. איך אומרים את זה בעברית מדוברת? עשית טעות חייך. אתה לא מבין כלום מכל מה שכתוב בתורה. אתה לא מבין מי זה אנשים ומי זה. אתה לא מבין מי זה ענקים, ענקי רוח. זה קורה כאילו. זה סיפור שלך מהסניף. אולי אתה חושב שאתה אפילו יותר מהם. למה? כי אני לא באתי על פילג יש אבי, כן, יש כוח. עוד זה חסר לך. אבל נשארנו עם שאלה. למה זה לא כתוב בפירוש? רגע, נתקדם. למה זה לא כתוב בפירוש? תשובה, כדי לזעזע את האנשים. כדי לזעזע, כדי לעשות רושם על אנשים, כדי לחנך, כדי לזכך, כדי לתאר, כדי לרומם. התורה זה לא ספר שמספר סיפורים. סיפורים, אומר הזו, ספר תפארת ישראל למהר"ל, תקנה שייקספיר. זה ספר, זה תורה. מה זה תורה? מורה את הדרך. מורה את הדרך לפרט, מורה דרך לכלל. וליחיד ולרבים ולהווה ולעבר ולעתיד. זה צריך לפעול על האדם.
ולכן, ריבונו של עולם בוחר את הסגנון, איך לומר את הדברים, את הלבוש, איזה לבוש כדי שזה יפעל על אנשים. התוכן לא מספיק, חשוב הלבוש. והלבוש יכול להשתנות. הרמב"ם אומר, נבוכים יש לו לבוש כזה, וספר הכוזרי לבוש כזה, לבוש כזה. כדי שהעקרות, כתוב באות הקודש, יזעזעו את האדם. הכרות שבתורה, אל הטוב, אל האמת ואל הצדק, זה תלוי בלבושים. דוגמה מפורסמת. עין תחת עין, ממון. אז למה לא כתוב ממון? למה לא כתוב ישירות? מכה אין חברו, שלם ישלם. לא, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת למה. אומנם הגאון מבין נא הסביר. עין, האות אחרי עין, פה, יוד, כף, נון, סמך, כסף, תחת עין. אתה כותב, האות מתחת, זה יוצא כסף. זה גאוני, אבל זה לא הולך עם שן, כן. למה כתוב בתורה עין תחת עין? אם זה ממון. כשתכתוב בתורה, תכתוב ממון. תשובה. ממון, מה הבעיה ממון? אני איש עשיר. הורדתי לך עין, אין בעיה. קח כסף. שטופ. שילמתי. מה יש? עין תחת עין, ממון. זהו. לא. עין תחת עין. מגיע לך שיורידו לך את העין. אתה מבין? מה זה מפחיד? מה זה אתה רואה לי עין? כן. כן. בסדר, שיהיה ממון. אבל צריך להבין את זה. אגב, זה מחלוקת תנאים. מחיר עין של מי? של הנזק או של המזיק? מחלוקת תנאים. יש הרבה של הנזק. יש אומרים של המזיק, כי הוא היה צריך שיוציאו לו את העין, הוא משלם על העין שלו. זה אחד מההוכחות שמביאים הגאונים נגד הקראים. לא תיקחו כופר לנפש. מישהו הרג בן אדם? אוקיי, מיליון דולר וזהו. לא, אתה תמות. לנפש אל תיקחו כופר. אבל על העין אפשר לקחת כופר. רבי אברהם בן עזרא ועוד נביאה. מה שהחכמים היו עונים, הגאונים היו עונים לקראים. אז צריך שיהיה כתוב עין תחת עין, כדי שתדע שאם פצעת מישהו, היה מגיע לך שיעשו לך אותו דבר. אבל, וחכמים עליך, יאללה. ממון. יש משל בספר הזוהר, פרשת כי תשא. הקדוש ברוך אמר, השמידם, השמידם, אכלם. משל לבן שחטא. אז האבא בא בכעס עצום, הרים את אגרופו לרסק לו את הגולגולת. וברגע האחרון, האם עצרה את היד. והוא נשם לרווחה. אבל הוא לא ידע שזה מתוכנן מראש. כי מה? הוא עשה דבר נורא. יגידו לו, אתה בנינו אהוב? לא. אז מה, הוא עשה דבר נורא? ירסקו לו את הגולגולת? לא. אלא קודם, שידע שזה נורא, האם עוצרת את היד. הכתוב אמרה, אביו ואמו, אביו זה הקדוש ברוך הוא, אמו זה כנסת ישראל, זה תורה שבעל פה. האם עצרה את היד.
משה רבנו עוד לא ידע את דברי חז"ל אלה. אז הוא לא אמר כלום. אז השם אמר לו, הניחה לי, הניחה לי, עצר את היד. ויחל משה התפלל. אז זה חייב להיות כתוב בצורה נוראה, מזעזעת. אחר כך לא. ממון. אותו דבר כאן. מה שנעשה כאן הוא נורא ויום. אחר כך לא. מהו הלא? מה באמת קרה? לא יודעים. זה לא כתוב בתורה. רק מהתורה אנחנו מבינים א', שהוא עשה דבר נורא, כי קוראים לזה ככה. תמים הגמרא קורא דברים בדושים מאוד קשים. כל הכועס כובד עבוד הזרה. באמת? באמת כל הכועס כובד עבוד הזרה? הוא חייב סקילה? לא. כל זה נקרא רשע. רשע כמו ירבעם בן נבט? לא, לא. אבל צריך לזעזר. לא ידענו. רק ידענו שהוא עשה דבר נורא, וידענו שזה לא כפשוטו. א', כי כתוב כי כתוב יחירו ולמות, כי כתוב פחז, הוא פחז, כי אומרים חז"ל, מוצל אותו צדיק מאותו אבון ולא בא מעשה זה לידו, אפשר עתיד זרו לעמוד על הריבל ולומר ארוך שוכב עם אשת אביו ויבוא חטא זה לידו. שבט ראובן אומר על הריב, עומד על הריבל ואומר ארוך שוכב עם אשת אביו. זה ייתכן שיגידו דבר כזה? אפשר לומר הכל. אבל זה לא ככה. מה שאומרים שם זה כללות. כללות זה לא. בשביל מה אני צריך את הכללות? בשביל מה צריך ארורים? כתוב אסור, אסור נגמר הנושא. כתוב מות יומת נגמר הנושא. ארור הכוונה. זה טבוע עמוק בתוך הנפש האנושית. יש לנו סלידה נוראה מזה. שבט ראובן, הוא יהיה לו סלידה נוראה מדבר שראובן עשה ומוטבע בנפש שלהם? זה לא יכול להיות. כי אנחנו יודעים שני דברים. היה חטא, ברור, אחרת הוא לא היה מפסיד ולא ננזף ולא. ב', זה לא מה שכתוב. ג', זה נורא מה שהוא עשה. כי זה כתוב בצורה כזאת. היורד לאומנות של חברו כאילו בעל אשתו. כלומר יש לו חנות אופניים, הוא פותח ממול חנות אופניים. אתה כמו בעל אשתו. נו באמת הוא כמו בעל אשתו. אלא אתה יודע זה חמור. הייתה חנות במאה שערים, שם אני תמיד מביא אופניים שלי לתיקון וזה וזה. יום אחד, אני אומר, מישהו פתח חנות אופניים ממול, הוא אומר, אני יודע, מה אתה אומר על זה? אמרתי לו, זה לא יפה. הוא אומר, אני לא שואל אותך אם זה לא יפה או כן יפה, אני שואל אותך אם מותר או אסור. מה אתה שואל אותי? אין רבנים במאה שערים? שאלתי אותם, מה הם אמרו? זה לא יפה. כי זה בעיר, אדם אחר שבא בעיר, אין דין של יורד לאומנות חברו. אלא זה לא יפה. בסדר. אבל באמת, היורד לאומנות חברו, כמו מי שבא על אשתו, כתוב יחזקאל, יש צדיק גדול וזה וזה, ואת אשת רעהו לא תימא. אומרת הגמרא, זה צדיק גדול, אשת רעהו לא תימא. זה הכל.
לא, זה מזל? כי אני אומר לך, אני ממליץ לכם, זה יכול להיות ראש ישיבה, הוא לא נאף עם אשת חברו. תודה רבה, תודה רבה על ההמלצה. לא, הכוונה, לא ירה לו מנות חברו. אז לפעמים, וגם כתוב בתורה, ערים וצורות עד לב השמיים. באמת עד לב השמיים? אלא הכתוב, אומרים חז"ל, כתב בלשון גוזמה. לפעמים צריך. אז מה באמת קרה פה? זה חז"ל אומרים לנו. רש"י מביא. פרשת וישלח. מה הוא עשה באמת? מתוך שבלבל משכבו. מעלה עליו הכתוב כאילו שחווה. ולמה בלבל? וחילל יצואו, שכשמת הרחל, נטל יעקב מיתתו, שהייתה נתונה תדיר בו אל רחל, ולא בשאר אוהלים, ונתנה בו אל בלה וראובן, וטבע עלבון אמו, אמר, אם אחות אמי הייתה צרה, לאמי, שפחת אחות אמי, תהיה צרה לאמי, לכך בלבל. לקח את המיטה של יעקב אבינו, שם בחדר של לאה. יעקב אבינו לקח את המיטה, שם בחדר של בלה. כמובן, כיוון שנולדו הרבה ילדים, פעם הוא המבא, פעם הוא היה בחדר הזה, פעם בחדר הזה. אבל איפה הקבוע? קבוע, חדר רחל, אוהל רחל. מתה רחל, אוהל בלה. זה מוגזם. לקח, שם. זה הכל. על זה, יופי שאתם אומרים בזלזול, זה הכל. עכשיו אתם רואים שהוא צדק, ריבונו של עולם, שתיאר את זה בצבעים נוראים ואיומים, כי זה נורא ואיום מה שהוא עשה. למה זה נורא ואיום? ולמה הוא עשה את זה? ומה אתה מתערב? ולמה יעקב אבינו? למה יעקב אבינו שם? באמת, למה הוא לא שם באוהל שלה? ולמה ראובן? זה הוציא אותו מן הכלים. הוא כעס. הוא כעס. זה בפרשה שלנו. פחז. הפחז והבהלה אשר מיהרת להראות כעסרה כמים הללו הממהרים למרוצתם. הוא כעס. על מי? על יעקב אבינו כעס. למה הוא עשה את זה? ולמה זה כל כך נורא? למה יעקב אבינו עשה? למה ראובן עשה? למה זה כל כך נורא? על זה יש הסברי חז"ל. ועל זה אין היה. בגמרא שבת, נ"ה עמוד ב'. שם יש כל השישה. קודם ראובן, אחר כך בני אלי, בני שמואל, דוד, שלמה, יאשיהו. וגם בספר לאמונת עתנו כרך ו', כל הספר הזה מוקדש לגמרא הזאת. לא רק של ראובן, של כל השישה. כי זו סוגיה גדולה, רחבה, עמוקה. מה היה בדיוק החטא שלו? כתוב, פחז, הוא מיהר. אבל מה זה הוא מיהר? מה? אז זה יש בגמרא חמש תיאוריות. מה הבעיה שהוא מיהר, מה הוא מיהר? וחכמים מוסרים לנו את זה בראשי תיבות. פחז! ראשי תיבות, פזת, חבת, זלת. ככה אומר רבי אליעזר. רבי יהושע, פסעת על דת, חטאת, זנית. רבן גמליאל, פיללת, חלת, זרחה תפילתך. רבי אלעזר המודעי, הפוך את התיבה,
זיזת, הכתרת, הרתעת, פרחחת, נמחה. רב ירווה ברבא, זכרת עונשו של דבר, חלית עצמך, חולי גדול, פירשת מלאכתו. כלומר, פחז, יש חמישה פירושים. שכולם נמסרים בראשי תיבות. כולל הרביעי והחמישי, שהם בסדר הפוך. מן הסוף להתחיל. חמש תיאוריות על המהירות הזאת. אבל קודם נבין. מה עשה יעקב אבינו? בעצם, הוא העדיף את בלהה. אנחנו מבינים. כי הוא העדיף את רחל. הוא רצה את רחל. רצה להתרתן עם רחל. רחל, רעליה, רצה רחל. נקודה. מתה רחל, בלהה. אומנם היא פחות מרחל, אבל היא מצורפת לרחל. משרתת נאמנה של רחל. גם גידלה את בנימין. כי בנימין מת. כי רחל מתה. גם גידלה את יוסף. כי אז הוא היה בן 8. אז היא מין רחל בית. אז יעקב אבינו ראה את רחל, התחתן עם רחל ובלהה. אבל מישהו חלק על יעקב אבינו והכניס את לאה. ומי שחלק זה ריבונו של עולם. לא, זה לבן. לבן, לבן. הוא כלי. זה לאה, זה הקדוש ברוך הוא שהחליט את הדבר הזה. הוא חלק על יעקב אבינו. אבל יעקב אבינו חלק על הקדוש ברוך הוא והוא רצה גם רחל. ואלו ואלו דברי אלוקים ויעקב חיים. שניהם צודקים. כי אם יעקב אבינו היה לגמרי טועה, הוא לא היה לוקח אחר כך את רחל. וגם ובסוף כתוב במגילת רות, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. אתה רואה? צריך שניהם. שניהם בנו את בית ישראל. כרחל וכלאה. קודם רחל, אחר כך לאה. זאת אומרת, במחלוקת בין יעקב אבינו והקדוש ברוך הוא, הלכה כיעקב אבינו. בינתיים, בינתיים. וגם יקר את הבית, היא עיקר הבית. אבל למה צריך שתי נשים? למה צריך ששתיים יבנו? זה מסובך שתיים. איך כתוב שתי נשים? צרתה. יש ביניהם מתח. למה שתי נשים? תשובה. מסביר הרב קוק. לא זו חבורה שגם מביא את זה. שגם בני לאה מודים שרחל קודמת. שכחתי איפה רש"י אומר. המגילת רות, רש"י שם. כי בועז הוא מלאה. הם מודים. במילים פשוטות, מסביר הרב קוק. רחל זה ההווה. לאה זה העתיד. לאה, רחל, זה ההווה, הגלוי, הברור, הנפלא, הקדוש, הטהור.
לאה זה עתיד, הכמוס, העליון, האדיר, הנשגב. מה זה סותר? מן ההווה צועדים אל העתיד, או לא. כי לפעמים ההווה כל כך כל כך מסובך, שאי אפשר לצעוד כל כך טוב מן ההווה אל העתיד. האם אתה יכול לצעוד? אתה יכול לראות במדינת ישראל היום את המלכות של המשיח? לא בדיוק. אתה רואה איך המדינה של היום תתפתח באופן טבעי, פשוט. לא בדיוק. ההווה מאוד מסובך וקשה. אני לא רואה את העתיד בהווה. אז איך אתה יודע שיש עתיד? כי זה כתוב בתורה. אני יודע שיש עתיד. שעתיד הוא נפלא, הוא עליון, הוא נשגב, הוא קדוש, הוא אלוקי וכו', ומתואר בנביאים. אני יודע שיש. אבל בי, שאני לא רואה אותו בהווה. קשה מאוד לראות אותו בהווה. בלתי אפשרי לראות אותו בהווה. כדי, אני צריך להתחבר אל העתיד, אני לא יכול רק לחיות בהווה. צריך לחוז את העתיד, לזרוק חבל אל ראש האברסט ולהתחיל לטפס. אבל אם אתה תסתובב מסביב לאברסט, תישאר בהווה. צריך להבין מה זה עתיד, להתעמק בעתיד. עתיד שהוא לא מחובר למה שיש היום, ולהתחיל לצעוד אל העתיד. לא! צריך לקחת את ההווה, לבנות את ההווה, לפתח את ההווה, יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. מי צודק? שניהם צודקים. אי אפשר לדלג על ההווה. מי שרוצים לדלג, כן, לא דלג. אחד פעם ברדיו בלבל לי במוח. המדינה הזאת היא מלוכלכת, היא מכול כעת, בלה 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 בלה. אז מה אתה מציע? משיח. זה חבדניק, הוא מציע משיח. ההצעה התקבלה. אבל מה יהיה בינתיים? אין בינתיים. המשיח צריך להגיע. ממש. ממש תכף ומיד, ממש, ממש. זה לפני שיחה, לפני 30 שנה. ממש, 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 ממש. אני בעד. מחכה למשיח, כאילו יושב. אבל אז אי אפשר להתנתק מן ההווה. אפשר לבנות את העתיד מתוך ההווה. אבל גם אי אפשר ההפך. רק לחיות בהווה. ההווה, איזה שיפור כאן, איזה שיפור פה. כמו שאומר הרב קוק, הוא רצה להוביל את כל התנועה הציונית אל העתיד, ומי יעשה את זה? המזרחי. אבל הוא אומר באגרות, הם לא יעשו את זה. הם פשרנים. הם פשרנים. המזרחי, המבדל, הבית היהודי, אנשים טובים, אני אוהב אותם. הם פשרנים. הם חיים בהווה. שיפור קטן פה, שיפור קטן כאן. הם לא חזון, עליון, נשגב, שמושכים אליו. אנשים מעולים. אנשי הווה. הווה כשר. הווה ירד שמיים. אבל, בשביל זה חזרנו לארץ? בשביל זה הקמנו מדינה? בשביל זה סבלנו 2000 שנה בגלות? בשביל זה? אבל החרדים כועסים על ההווה, ההווה הזה לא שווה כלום, כלום, כלום. אז מה אתם מציעים? שקמה המדינה, הם אמרו, המדינה הזאת תיפול, ותיבנה מדינת המשיח.
בינתיים המדינה לא נפלה, אה? עברו 70 שנה, היא לא נפלה. לא רק שהיא לא נפלה, אלא היא מתחזקת ומתחזקת כלכלית וביטחונית ותורנית. היא מלאה ישיבות. החרדים כבר לא אומרים, המדינה הזאת טיפול. הם יודעים אם היא טיפול? הם נופלים איתה, עם כל הישיבות ועם הכל. הם כבר לא אומרים, המדינה טיפול. גם סטמר כבר לא אומרים שהמדינה הזאת טיפול. אמנם זה השטן הקים כדי... אז היא טיפול? לא. אה, טוב. תמסורו בשמי לשטן. הקיצור... אבל אי אפשר רק לחיות בהווה. סיפרתי סיפור. היה פעם הרב יוסף בורג. זה מנהיג גדול של המבדל. מבדל, תלמיד חכם. פגש בכותל את הרב חנן פורת. תפס אותו. ואמר לו, חנן, חנן, אנחנו פשרנים. זה לא פשרה להיות פשרנים. זה אידיאל. פשרנים. לא, אני פשרנים. אנחנו פשרנים. ואתה לא פשרן. חיים בהווה. אז מה? אז רחל אמנו היא פשרנית? ודאי לא פשרנית. היא בונה את ההווה, את הקדושה של ההווה, את הרע של ההווה. צריך לבנות את העתיד מתוך ההווה, ולהאיר את ההווה מתוך העתיד. לכן צריך שניהם. אחד מומחית בזה, אחד מומחית בזה. ההווה והעתיד הם השני עמודים שעל פיהם ייבנה עושר הכלל והפרט, עושר הבית והאומה, שהנהגה היא מושלמת ומוצלת מכל חתחתים שבדרכים, אז יגלה ההווה בכל אורו, ויהיה גם הוא מדריך נאה אל העתיד הנשגב ונישא ממנו. זרום בהווה. דרכי ההווה הנעים והטובים, הממולאים, ברכה ויושר, הם הם הראויים הינם לנסעות אותנו אל העתיד הטוב המרומם. אבל רק על ידי מכשולים ופרעות יארס היחס בין ההווה והעתיד והפרט, ואכן הכלל יהיו צריכים לדלג על רגשי ההווה, מעין פנות להגיע לידם לאורח חיים הסלול. של העתיד. אני רק קורא כמה שורות, זה ארוך, ארוך. המון דפים. כשהורה ההווה מקולקל, צריך לחוז את העתיד. אבל מכל מקום בעולם ההווה לא הושלך מיסודו. הכלל הגדול שהשאיפה ראויה להיות עד עד, שההווה מאיר ומזהיר גם הוא, הרחל היא עקרת הבית, וגם בניה של לאה מודים בזה. אה, זה שם. רש"י בראשית למד אלף דלת, רשמתי. בראשית למד אלף דלת. רשמתי בצד. וישלח יעקב, ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו. רש"י, לרחל תחילה ואחר כך ללאה, שהייתה עקרת הבית, שבשבילה נזדווג יעקב עם לבן, ואף בניה של לאה מודים בדבר, שרי בועז, ובית דינו משבט יהודה אומרים, כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהן וכולו. הקדימו רחל ללאה. אבל, וזאת הייתה השיטה של יעקב אבינו, לבנות את ההווה, לחזק אותו, לקדש אותו, לרומם אותו. אבל, ריבונו של עולם לא חשב ככה, הכניס את לאה. ודאי, ודאי, לאה, לאה. אבל הוא
עושה כבר עושה. אמר ראובן, זה אי אפשר ככה. ולכן הוא הפך את הכל. הוא פחז, הוא מיהר. אתה צודק ראובן. בוודאי הוא צודק, אבל הוא פחז, הוא מיהר. סבלנות, נגיע לעתיד. אתה לא יכול לדלג על ההווה. אם אתה מדלג על ההווה, לא תצליח כלום. אבא, אמא, כן. בשורה טובה, כן. אני מתרתן, כן. מצווה גדולה להתרתן, כן. כל מי שאין לו אישה אינו אדם, כן. תגמור שיעורי בית אחרת, לא תעלה לכיתה ד' ואל תבלבל לנו במוח. הוא מדלג. ומחר אנחנו בונים בית המקדש. הרגע, הרגע. מחר אנחנו לא בונים בית המקדש. אני הוא ירד לבד מהשמיים. ירד, תקחה לי. לדלג. הרב גרינבלד כתב על זה ספר שנקרא? מי יעלה בהר השם. לא, ספר לא לדלג. כל מי שלא מכיר ספרי הרב גרינבלד, אנחנו מאחלים לו הצלחה בישיבה אחרת. לא מגרשים אותו, מאחלים הצלחה. איך? לא יודע, לא זוכר איזה ספר. הוא כותב, מביא הרבה דוגמאות שם, לא לדלג. פחז כמיים. פחז ראשי תיבות. פזת. חבת. זלת. פזת. היית פזיז. אסור להיות פזיז. צריך ללכת לאט, בהדרגה, כמי השילוח, ההולכים לאט. פזת, חבת. עקב זה, נשארת עם חוב. כי דילגת למדרגות הראשונות. אני מדלג. אני מדלג שיעור א' ב', מכנס לשיעור ג'. אבל אתה חסר מה שלומדים משיעור א' וב'. חבת. יש לך חוב. חסר את המדרגות. זלת. זלזלת בעתיד. אתה חושב ככה? אפשר להגיע לעתיד? בדילוגים? אז אתה מזלזל בעתיד. פחז. פזת, חבת, זלת. פסעת על דת. חטאת, זנית. פסעת על דת. לא מדלגים. לא מדלגים על הדת. אבל זה בשביל אידיאל גדול. לא מדלגים על הדת. פסעת. אחר כך, מה כתוב? פסעת על דת. חטאת. החטאת את המטרה. לא השגת כלום. זנית. צריך להיות נקי. אגב, הרב קוק, כן, הקפיץ אל העתיד. כל הכתבים של הרב קוק, הם קופצים אל העתיד. זה לא איזה רצף. תמיד אומרים הרב קוק, הוא כותב, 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 מאיפה יגריל כל זה? מאיפה יגריל? זה דילוג. זה דילוג עצום. הוא למד בישיבת וולוז'ין, וזה לרבי הנשיא מוולוז'ין. תראה לי בנשיא מוולוז'ין. דברים כאלה. הוא למד אצל רבי ראובן מדינס. תראה לי ראובן מדינס. זה דילוג. אז אתה רואה הוא דילג. אבל הוא חשב מיליון פעמים עד שהוא דילג. והוא לא דילג על ידי עבירות. הוא לא עשה עבירות. אלא בהחלט הוא דילג. בהחלט. לקח אותנו ושם אותנו בעולם אחר. לגמרי, לגמרי.
מאיפה יגריל כל זה? מאיפה זה? איפה, איפה, איפה רבותיו? זה ידוע. כוחות שמתרחקים מהר סיני, האור נחלש, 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 תלמיד מרבו, רבו, מנהרה, מנהרה, יותר חשוך, יותר חשוך. אז מה יהיה? יש אור בקצה השני של המנהרה. זה אורו של משיח. הרב של הרב קוק, זה אורו של משיח. אבל המשיח עוד לא בא. קיבל הלוואה. הקדוש ברוך הוא חונן ומלווה. לפעמים יש מאורע שמטיל צילו מאחור. אני רואה את הצל. זה דברים של העתיד. איך הוא ידע, איך הוא, לא יודע, זה לא הנושא כרגע. אז יש בזה דילוג. אבל זה לא דילוג שהוא פסע על דת. הוא אמר לעשות עבירה. זה לא דילוג של חטאתה. אין שום חטא. זה לא דילוג של זניתה. לא. הכל תורה, הכל קדוש, הכל טהור. אבל באמת, יש פה דילוג. הוא מתאים אותנו. בעולמות אחרים. לגמרי, לגמרי. לכן לפעמים אחרי זה קשה. זה קשה להבין. למה הוא מדלג? למה הוא לא עושה רצף? הוא יודע לעשות רצף. תקרא משפט כהן ודעת כהן וזה. רצו, רצו. ולפעמים הוא מדלג. מתי כן, מתי לא? זה לא הנושא. זנית. אז ראובן, הוא היה נשמה גדולה עצומה. הוא ראה שככה לא נצליח. הרי יעקב אבינו, זה לא רק שהיה התחתן עם רחל, רחל מגיע הביתה, שלום עליך, הכנת לי בורקס, כן, תודה רבה. זה רחל. זה הכל. הרחל זה השכינה. ולאה זה עוד יותר גבוה מהשכינה. ויחד עם רחל, הוא בנה עולמות. וגם עם לאה הוא בנה עולמות. וגם עם השפחות. גם הם היו ענקיות. איפה הקדוש ברוך הוא? מצא אנשים כאלה. הוא לא מצא. הוא ברא אותם. אבל הוא אמר, ראובן, בסדר, בסדר. אני מבין מה שיעקב אבינו הוא עם רחל. אבל אני עושה, אם אתה, אם אתה, גמרנו. עכשיו הוא צריך להיות עם לאה. לא. הוא יהיה, לא עכשיו. אתה פחז. ניהרת. וזה דבר נורא. זה דבר נורא כמו שכב עם פילג השליט. זה דבר נורא כמו חיללת יצוא עליי. אבל כדי להבין שהדבר הזה נורא, היה צריך לחכות הרבה זמן. עד מתי? עד רבי שמואל בר נחמני. כמה זמן עבר? יעקב אבינו, רבי שמואל בר נחמני? 2000 שנה נגיד, לא יודע את החשבון. הרבה שנים עברו. היה צריך 2000 שנה כדי להבין זאת. ואז אמר רבי שמעון בר נחמני, אגיד לכם בדיוק, תמיד ידעו שהוא לא חטא. אז מה הוא כן חטא? שהוא לא חטא מה שכתוב. מה הוא כן חטא? לא יודע. אז מה זה מועיל? מה, לא לדעת זה לא מועיל? כתוב בתורה יד השם, נכון? זה יד? לא. אז מה זה? לא יודע. אז אם אתה לא יודע מה זה מועיל, אבל מה שאני יודע שלא, זה גם ידיעה עצומה. אין לו יד כמוך.
אז מה זה יד השם? נחכה שהרם יסביר במורה נבוכים. הוא יסביר לך. אז אני חכה, מורה נבוכים. כן, תחכה. בינתיים תדע שזה לא. כי לא ראיתם כל תמונה. ויחר אף השם, זה לא אף. וויחר, זה לא ויחר. אז הכל לא, הכל לא. אז תדע לך שהכל לא. אבל מה כן? מה כן? אתה עוד לא בדרגה לדעת מה כן. מה זה ישעיהו לא ידע? ישעיהו ידע את הכל, אנחנו מדברים פה על ישעיהו, מדברים פה על אנחנו האנשים הפשוטים שלומדים גמרא, שלומדים בן יעקב. לא, לא ידעו. לא ידעו מה זה יד השם. הרב"ד אומר על הרמב״ם שהיו גאוני בבל שחשבו שהקדוש ברוך הוא יש להם גוף. אבל זה לא יאמן. לא יאמן, כן יאמן, ככה זה היה, אומר הרב"ד. ואל תסביר לי מה כן, זה רק יבלבל. רק מה? לא. לכן ידענו שלא. ואמר רבי שאול ונחמני, הגיע הזמן להסביר מה כן. כי עכשיו אנחנו מסוגלים להזדעזע. ממה שעשה ראובן, שזה נורא ביום מה שהוא עשה. קודם לא היינו מסוגלים. אז לא בשביל מה לומר? היו מזלזלים, אומרים זה הכל, על זה גונדי וזה, אז יותר טוב לא לומר. והוא צדק, ראובן. אבל הנה כתוב מה החטא. פחז, כמים, פרץ מים. אי אפשר פרץ מים. יש ברז, פותרים את הברז. הברז מקולקל. לא נפתח, לא נפתח, נפתח. אז ככה אי אפשר לעשות כלום. זהו פרץ מים אדיר. אז זה... כל הכוחות, כל החוכמה וכו'. עד כאן היום. ומי שרוצה לדעת יותר, יקרא בשבת, מסכת שבת, דף עמוד ב', כל האומר ראובן חטא אינו לטועה. ומי שרוצה יותר, יקרא את הספר לאמונת עתינו, כרך ו', על וב אנשים שנאמר לחוטא, הוא לא חייב לקרוא כל הספר, רק את החלק הראשון. עד כאן. גם לא הסברתי מה זה פיללת, אכלת, זכה תפילתך, ולא הסברתי מה זה זיזת, הרתעת, פרחה, חטא ממך, ולא הסברתי מה זה זכרת עונשו של דבר, חלית עצמך, חולי גדול, פירשת מלאכתו. כלומר, הבעיה שבפחז, גם היא, יש חמש תיאוריות להסביר מה הבעיה של הפחז. טוב, עד כאן היום.